אבא, מה אתה עושה באמצע העבודה? תקשיב, אפק, המצב כרגע, מצב מלחמה. בעלי עסקים במצב לא הכי טוב. אני הולך עכשיו להסביר לעסקים קסם, איך לחסוך כסף ביום יום שלהם. שימו לב חברים. אני עכשיו אכלתי בננה ותמר, אוקיי? זה הבננה שסיימתי וזה התמר שסיימתי. אני מראה לכם איך חוסכים כסף. שימו לב, אפק, זה כסף שאני מראה אותו פעם אחת, לא חוזר אחריו. לא חוזר אחריו. ברור, מה? איך? ברור, מה יש לך? תודה רבה, מותק. סיימת את התמר, לוקחים את התמר, אני מכניס אותו לתוך הבננה. אוקיי? קליפה. סוגר את זה. רואים שזה סגור? סגור. יפה. סגור, הכל סגור. יפה. אני אומר ככה, מרובע ברשת, שיווק בדיגיטל, מעל 18 שנה. שימו לב, ואל תספרו לאף אחד, וזה חד פעמי. שתי תמרים בפנים. מה זה אומר? זה קסם שאתם יכולים לחסוך, נגיד אתם אוכלים תמר ביום, אתם יכולים לייצר ממנו עוד 2 תמרים, ואז אין לכם עלויות, ואז אתם חוסכים בעלויות, ויש לכם תזרים מזומנים טיפה יותר קליל לעסק. שיהיה בהצלחה, וחג פסח שמח.